מכבש בלפור צהלה, כך כינו במשטרה את מערכת הלחצים שהפעיל נתניהו באופן ישיר ועקיף על בעל השליטה בחברת בזק ובאתר וואלה, המיליאדר שאול אלוביץ' המתגורר בצהלה. על פי ממצאי החקירה שאנחנו מביאים כאן הערב, השליח של נתניהו, ניר חפץ, הזמין מאלוביץ' באמצעות עורך וואלה, אילן ישוע, פרסומים פוגעניים באנשים שראש הממשלה ראה בהם בד אדום. ברשימה הזאת נשמע מקום של כבוד לעיתונאי שעבד בגלץ, לגביו עלה חשד כי הטריד מינית עובדות. החשד הזה לא הומת והעיתונאי נוקה והורזר אז לעבודה. אבל עד שזה קרה, התאמצו האלוביץ'ים להשחיר את פניו של העיתונאי החוקר באמצעות האתר שבשליטתם. כך קרה שבראשית מרס 2016 טלפן שאול אלוביץ' לישוע ואמר לו, למה אתם מתעלמים מאייטם כה חדשותי? לעיתונאים יש נטייה להגן אחד על השני. יש פרטים נוספים שעדיין לא פורסמו על הפרשה. החשד הוא לא רק הערות מילוליות. העיתונאי הזה שיקר בתגובתו לידיעות אחרונות ולישראל היום. הוא אמר שאינו יודע במה מדובר ועבר שני שימועים. איריס אלוביץ', אשתו של אלוביץ', החשודה גם היא בפרשת עסקת התן וכך בין בעלה לראש הממשלה, הצטרפה לחגיגה בשעה 8:20. באתר וואלה לא עושים הנחות למטרידים, היא אמרה למנכ״ל האתר. נכון? אילן ישוע, אני בודק. איריס אלוביץ' לא הניחה לנושא גם אחרי שישוע הסביר לה שלא נמצאו ראיות נגד העיתונאי שנחשב לעוד בד אדום של נתניהו. היא המשיכה ללחוץ וקיבלה מסרון מישוע. כתבתי לניר חפץ שהמקורות שעליהם הפנה אותי לא מאשרים כלום. כאשר הודיע לישוע שתיק הבדיקה ייסגר אחרי שקצין חינוך ראשי ערך שיחת ברור עם העיתונאי, היא כתבה לישוע, זה הפוך ממה שרצו, חכה. כמו שלא מערנו עם הקודם, גם עכשיו נחכה. אילן, ביקשתי לא לעלות בלי אישורי. איריס אלוביץ', לא נהיה ראשונים. תעביר לניר חפץ את מני נפתלי. חבר'ה, אפשר להרים פה הפגנה. מה הציק עכשיו למשפחת נתניהו על פי חוקרי הפרשה? אני מבחינתי נחוש, אני נצח גם במשפט הזה. הזכייה של מני נפתלי בבית הדין לעבודה בתביעה שהגיש נגד המדינה בעניין שרה נתניהו. על פי חפץ במסרון לאילן ישוע שנתפס בחקירה, הגברת ביקשה שתגובת המשפחה תופיע בגדול. אתה לא מתאר לעצמך את מחול השדים. ברוח הזאת פנה ניר חפץ בהנחיית ראש הממשלה לאילן ישוע וביקש ממנו בהזדמנות אחרת לפרסם דברים של בכיר בליכוד בגנות הנשיא ריבלין. קשה להבין על מה ריבלין מתבכיין. לא שמענו אף מילה על השיסוי נגד ראש הממשלה. לא שמענו אותו מגנה את התמונות שבהן נתניהו נראה במדי נאצים. ישוע פרסם רק את המשפט הראשון כי מאס בלחצים עליו. האתר שניהל נכבש מבחינתו בידי משפחת נתניהו. זה גרם לו, באיחור רב, לאותת למערכת האכיפה כי ישמח לשתף איתה פעולה. זה קרה אחרי פרסום תחקיר העיתונאי גידי וייץ בארץ בשנת 2015. מה שדחף אותו במיוחד למקום הזה היה אירוע שנקשר עם שמחה ולאה גולדין, הוריו של הנעדר אדר גולדין. הם מתחו ביקורת על נתניהו, גוואלד. הביקורת של המשפחה ראתה אור בכמה כלי תקשורת וגרמה לשאול אלוביץ' להעביר לישוע דש מבלפור. זה מניר חפץ, כתב לו, אבל רק להתרשמות. בפגישותיו עם המשטרה תיאר ישוע לאן ידרדר האתר שלו, ובין היתר סיפר על שיחה שניהל עם איריס אלוביץ'. אנחנו הופכים ליותר גרועים מישראל היום, אמר לה, ואלוביץ' השיבה לו, אני רוצה לומר לך שגם ישראל היום בבעיה. שרה כועסת עליהם מאוד. ישראל היום כבר לא דוגמה. בעיתון לא עושים מה שהם רוצים.